מה קורה אנשים? כאן ניתן גיימק חיון, והיום אנחנו כאן בעוד סרטון. ועכשיו חבר'ה, סליחה, פשוט המתן שלי קצת עושה לי בעיות חבר'ה, אז לא יודע, אז פשוט אל תתייחסו לזה. וואו, איזה חרא המתן הזה. אני רק בודק עוד כמה זמן יש לי מג'יקל. אוקיי חבר'ה, יש לי מג'יקל עוד 9, זה עומד, אני עומד לעשות את זה, סרטון על זה, אומייגאד, אני כל כך שונא את זה. טוב חבר'ה, אני רגע מנסה להתקשר לחבר שלי, שאם הוא יבוא איתי או 2 על 2 או לא, אז דקה אחת אני... טוב, עכשיו אני מנסה להתקשר אליו, כן, קוראים לו שלי. טוב חבר'ה, הוא לא עונה, אני גם לא רוצה לחפור לו. אז חבר'ה, מי שלא נרשם לערוץ, תנו סאב ולייק, זה מאוד מאוד עוזר לי, אני ממש ממש חדש בקטע, כל הקטע של הערוץ וזה, וואו, אני שונא את המתן הזה. וואו חבר'ה, תראו את הדק שלי, ממש טוב האמת. 6,000, אני לא אקנה פה עוד סקרמי. או שיט. דקה, אני רק מלמיך את זה, את הקלש. רק צלצול גם. דקה חבר'ה. חבר שלי נכנס ל... פאקינג קלן עם השחקן הזה, נו, היוטיובר הזה. אופ טו ליב. אומייגאד. חבר'ה, אני הולך להתחיל כאן קוויק מאץ'. יש לי רק 7%, חבר'ה, אם זה מתקבל לי, אני פשוט... אז לא יודע, אני אעשה סרטון חוזר או משהו. חבר'ה, אני מצטער אם אתם שומעים את הטלוויזיה. פשוט אח שלי הקטן, הוא רואה טלוויזיה. רוצים לשמוע אותו? שנייה רגע. אמירם, אמירם, אמירם. בוא תגיד שלום לצופים. איזה סרטון רוצה? אוקיי חבר'ה, הוא לא רוצה, לא יודע למה. הוא מתבייש. אוי לא, אוי לא, אוי לא. אוקיי, המיני לא רוצה, אומייגאד. לא שתיים עשרה. זה כל הזמן. חבר'ה, אני מכסים כאן את האוגריידר והמוסקיטר שלו ברמה 8, שזה טוב. והאוגריידר של רמה 8 זה אומר שכל מקום הוא מוריד 300 בערך. זה אומר שעכשיו עשינו לו 900. דמג' וואט דה פאק זה מלא. טוב, אני הולך לשים פה זאפ. חבר'ה, אני הולך לעשות אחרי המשחק הזה, אז אני... אני לא הולך להמשיך את הסרטון כי אין לי סוללה בכלל. Yeah.
חבר'ה, הגריידר שלי הולך שם להוריד. פה אנחנו הולכים להוריד לו די הרבה דמג' איפה שאני מסיים עם האקזקיושינר. אני נכנס עם פארו, אני יודע שזה נראה כמו נוב, אבל עוד שנייה אנחנו מפסידים, אז עדיף. אומייגאד, לא, לא! וואט דה פאק. תאמרו לי אם זה אמיתי, אומייגאד. טוב. אז במג'יקל חבר'ה, אני הולך לצלם את זה שנייה. טוב חבר'ה, אני אחזור אליכם שיהיה לי הרבה סוללה. לא. עזבו חבר'ה, סיימתי את הלייב, את הסרטון. בקרוב נתרום לפיירבול. ויאללה ביי.